הם היו חברים קרובים, שוטרים מצטיינים בשירות חובה במשמר הגבול, שותפים לחדר בתחנת המשטרה בעקור. אני מכיר אותו כי הוא היה אצלי בכמה הזדמנויות בבית. אני חשבתי לתומי שהחשוד הוא חבר טוב של הבן שלי. עשו הכל ביחד, מלקום בבוקר לפעילות, ללכת לאכול ביחד, עוד לפני המוות, עוד לפני שקרה המקרה, הם אכלו פיצה ביחד, ובטח לא צפו שזה מה שיקרה בסופו של אותו יום אולי. בשעת ערב מאוחרת ביום חמישי נמצא נעים מדי בלא רוח חיים בחדרו. אפיק טויבי חשוד שירה בו בטעות במהלך משחק בנשקו האישי, ושלאחר מותו ניסה להציג מצג שווא, כאילו מדובר בהתאבדות. קשה לי להגיד את המושג הזה ואת המונח הזה ואת המילה הזאת, התאבדות. נעים לא יפגע בעצמו, כי אצלנו על פי ההלכה הדתית, חס וחלילה מי שנוטל את נפשו בידיו, אין מכילה. בית משפט השלום בחיפה העריך עד ליום חמישי את מעצרו של טויבי בן ה-20, תושב נוף הגליל, וצמצם לבקשת כאן חדשות את צו איסור הפרסום שהוטל על הפרשה. הוא טוען שהמנוח התאבד, זו הטענה שלו, ולכן אותה אנחנו טוענים בבית המשפט, מנסים לשכנע את בית המשפט שאכן זו הגרסה הנכונה. החשוד עדיין מתבצר בעמדה שלו, שזה משהו שמעיד על קור רוח קרימינלי, כי איכשהו טיפל בזירת האירוע, וזה הם זירת האירוע. בימים האחרונים התחזק החשד נגד טויבי בשל שורה של ממצאים הסותרים את גרסתו. דם של המנוח נמצא על כפכפיו, יש חשד לשרידי ירי על חולצתו, זווית הפגיעה במדי אינה מתיישבת עם התאבדות. בנוסף, יש חשד שנמחקו הודעות מהטלפון הסלולרי של אמו של החשוד בזמן שאחרי האירוע. מי שעשה את הטעות הזאת יודע באמת, אני מוכן למחול לו ואני אחבק אותו. לצערי הרב זה לא קרה, ולצערי הרב גם היום בערכת המעצר הוא עדיין מתבצר בעמדה שלו, הוא פשוט הורג את הבן שלי פעם נוספת. חבריהם של שני השוטרים מהשירות במגב מעלים חשדות נוספים כלפי טויבי. דווח על מקרה אחד של תקיפה ואיומים כלפי שוטר בפלוגה, ולפחות 4 מקרים של פזיזות ורשלנות בשימוש בנשק. כולם אוהבים אותך, כולם אמינים לך, אבל טוב, אבא. חבל, ילד ש... הלך לדעתי לחינם, נקטף בטרם העת, ילד שנהרג סתם. מבחינת המחלקה לחקירות שוטרים, החקירה מתכנסת לכיוון אחד, והחשד כלפי טויבי מתעצם.